האתגרים של המנמרים במעבר לענן הם לאו דווקא הטכנולוגיה עצמה, אלא יותר היכולת ליישם אותה, להטמיע אותה, בעיקר שורטג' של כוח אדם, שחסר מאוד בסיגמנטים האלה של ענן, הבטחת מידע, עולמות תוכן שלמעשה הולכים ביחד כשאנחנו עושים את המעבר הזה. המחסור בכוח אדם הוא חלק מהקושי ליישם את אותן טכנולוגיות שמגיעות. מעבר לזה יש פה עניין של תפיסה ארגונית, לשחרר דברים שהארגון עד היום חיבק אותם מסיבות כאלה ואחרות, ולעבור לתפיסה שאומרת אני רדי לשחרר את הסביבה שלי החוצה לסביבות חיצוניות, אני יודע לחיות גם כשאני לא נמצא ליד השרתים שלי, ואני לומד לנהל את התהליך הזה עם כלי מדידה, עם כלי ניהול ועם כלים אחרים שיאפשרו לי לעשות את זה טוב יותר. המציאות שבה אנחנו נמצאים מייצרת שורטג' כמעט בכל סיגמנט. אנחנו רואים שורטג' בכסף, כי המימון עולה, אנחנו רואים שורטג' בהספקה של טובין, יש לנו קושי לקבל חומרי גלם ומוצרים סופיים בזמן ובמועד, יש לנו שורטג' באמפלואי, קשה למוד למצוא עובדים טובים וטלנטים בוודאי, וכל השורטג' הזה שאנחנו חווים אותו מסביבנו מקשה מאוד על היכולת שלנו לנהל, לקבל החלטות ולפעול. הארגון חייב למצוא דרכים איך להתמודד עם זה. הוא לא יודע לצמצם את הנושא של כוח האדם, אבל הוא כן יודע לפתור את בעיית כוח האדם, אבל הוא כן יודע להוציא החוצה דברים שהוא לא חייב לעשות. ולכן אנחנו רואים את הנושא של שירות מנוהל בצמוד לפתרונות ענן, פרטי, ציבורי, או כל מודל היברידי אחר, מתפתחים מאוד. הפתרונות האלה נותנים איזשהו סוג של מענה לארגון. זה הולך לצמוח בקצב של 13-14% בשנים הקרובות עד 2030, ולא במקרה, זה נובע פשוט מהמצוקה של הארגון לעמוד בדרישות שעומדות לרשותו, וזה גם פתרון לא רע בדרך כלל. אם יש לך ספק טוב שיודע לתת לך שירות, אתה משחרר את עצמך מדברים שאתה לא חייב לעשות, תתמקד במה שאתה טוב. האתגרים שלנו ב-23 הם בראש ובראשונה להעמיד את הכוחות, את הצוותים, את היכולת to deliver. זה האתגר הכי גדול היום של מנהלים בכלל, אנחנו באתגר של delivery, לא באתגר של sales. והאתגר שלנו, איך אנחנו מסוגלים לעמוד בהבטחה הזאת, להבטיח ללקוחות ולספק מענה גם למעבר של הענן, גם לנושא של סקיוריטי שתופס נפח לא קטן בפעילות, ובכלל היכולת לתמוך בשירותים מנוהלים. אנחנו מרגישים את הצמיחה הזאת אצלנו, היא גדלה בקצב של עשרות אחוזים בשנה. גם בעניין הזה להתקדם קדימה ולהיות מסוגל לתת מענה ללקוחות, לדרישות שהולכות וגדלות.